ברוכים הבאים לדוג'ו המודעות של קונסיינטה, מרכז השליטה הארגוני שלכם לגורם האנושי בעולם הסייבר. מכאן תוכלו לנהל את פעילויות המודעות לעובדים ולעקוב אחר תהליך הלמידה הארגוני. תוכלו לשלוח תכנים, לתכנן את הפעילויות ולעקוב אחר רמת המודעות של העובדים. בואו נתחיל! קודם כל, רישום קצר. מזל טוב, אתם בפנים. זהו מרכז השליטה שלכם. דרכו תוכלו לנווט לאפשרויות השונות בדוג'ו, כולל למגוון המוצרים, הגדרות עובדים ומאפייני מערכת נוספים. תחת לשונית עובדים, צרו את צוות הגנת הסייבר שלכם. הוסיפו שמות עובדים ואפיינו אותם לפי כתובת מייל, תפקיד, מחלקה ושפה, כדי לדייק את התכנים והבקרה לצרכים שלכם. לעדכון רשימת העובדים שלכם בדוג'ו, תוכלו לבחור בין העלאת קובץ CSV או הזנה ידנית של שמות העובדים. מוצר חדש עלה לדוג'ו? התראה תשלח לכתובת המייל שלכם. בנוסף, כותרת מודגשת תופיע בחלק העליון כדי לשמור אתכם בעניינים על כל מה שחדש בדוג'ו. תחת מוצרים תמצאו את מגוון התכנים הלימודיים של קונסיינטה המתעדכן באופן תדיר. כאן תוכלו לבחור בין מגזינים, עלונים, התראות וסרטונים לצד שורה של עומדות אינטראקטיביות. בלשונית פישינג תוכלו לבחור ממגוון רב של אימיילים המתעדכנים באופן תדיר, לתזמן סימולציות פישינג לאורך השנה ולשמור על העובדים שלכם ערניים ומעודכנים. הכלים הללו יסייעו לצוות העובדים שלכם להתמודד בהצלחה עם איומי סייבר מציאותיים אשר עורבים בצילה של ההנדסה החברתית. העובדים שלכם ילמדו לזהות מתקפות האקרים, לצלוח הונאות פישינג, סמישינג ווישינג, ולהיזהר ממניפולציות ברשתות החברתיות ומשאר הסכנות בעולם הדיגיטלי. מרכז השליטה יסייע לכם לעקוב אחר תהליך הלמידה של העובדים. כאן נאספים הנתונים ומוצגים בצורה ברורה ונוחה, כך שתוכלו להשתמש בהם כפי שתבחרו. כאן לדוגמה, תוכלו לראות כמה זמן הקדישו העובדים לכל מוצר. וכאן, לעקוב אחר מודעות הסייבר שלהם. בנוסף, תוכלו לייצר דוחות מסכמים של תרגילי פישינג ולנתח את ההתקדמות של העובדים לאורך זמן. פיצ'ר מעניין נוסף הוא מודעות אוטומטית. תחת הגדרות, תוכלו לבחור לשלוח לעובדים שלכם את המוצרים החדשים באופן אוטומטי מיד עם פרסומם. הפעילו את האוטומציה ותנו לצוות העובדים שלכם ללמוד מודעות על אוטופיילוט. עם דוג'ו המודעות של קונסיינטה, ניהול מודעות הסייבר של הארגון שלכם הוא פשוט, אפקטיבי וגם כיף. אנו מקווים שתהנו מדוג'ו המודעות שלכם ותסייעו לעובדים שלכם לצלוח את אתגרי הסייבר בביטחון. בהצלחה במסע שלכם לחסינות סייבר ארגונית.